אני מזמינה אותך לעצום עיניים. קחי נשימה עמוקה ועוד אחת. אפשרי לעצמך לוודא שנוח לך ואת מוכנה להיכנס להרפאיה. את מרגישה את הגוף שלך ששוכב על המיטה, או אולי יושב על הכיסא. ותאפשרי לעצמך להרפות את הפנים. תני לעיניים לנוח ולהישאר עצומות. ותוכלי עכשיו להתחבר למקום שקט ורגוע בתוכך. את שמה לב לטמפרטורה הנעימה בחדר, לקצב הנשימות שלך, לכל שאיפה ולכל נשיפה. ובכל נשיפה את מוזמנת לנשוף החוצה את שאריות המתח מהיום הזה, ולשאוף פנימה, למלא את גופך ברוגע ובשלווה הנחוצים לך כל כך. שימי לב לקול שלי שמדבר אלייך עכשיו, ובעודך שומעת את צלילי הקול שלי, את נרגעת יותר ויותר ומתחברת למצבך הטבעי, שהוא רגיעה. וכעת, כאשר את רפויה ורגועה, אני מזמינה אותך לדמיין את עצמך בחוף הים. את יושבת על המחצלת, מתחת לצלייה צבעונית. מסתכלת על הים הכחול והאינסופי. את רואה את תחילתו של כל גל. הוא עולה מהאופק, הוא מתפזר לקצף לבן ויפה, עד שנעלם על קו החוף. ובכל גל שעולה, עולה איתו גם מחשבה. ובכל גל שנעלם, המחשבה נמוגה יחד איתו. תוכלי לשמוע את רחש הגלים, להריח את ריח המלוח של הים, שמעורר בך תחושת חופש ושקט. מריח כמו אושר ועונג צרוף. וכך, עם כל גל שעובר, את משחררת את כל מחשבות היום. וכל מה שנשאר אלה מחשבות על הרגע הזה, על כאן ועכשיו. כאן ועכשיו, בחוף הים, על המחצלת, מתחת לצלייה הצבעונית. מסתכלת על הים הכחול והאינסופי, ואת מרגישה שלווה ונינוחה יותר ויותר. שלווה עמוקה עוטפת אותך. מסתכלת לעבר קו החוף, ובאופק הרחוק את רואה דמות של אישה. האינטואיציה שבך אומרת לך לקום ולגשת אליה. וזה מה שאת עושה. הדמות מתחילה ללכת ולהתרחק, ואת בעקבותיה. היא צועדת ואת אחריה. היא מתקרבת לצוק סלעי ואיתן בצבע חום כהה. הגלים מכים בתחתית הצוק בעוצמה. את יכולה לשמוע את רחש הגלים וקולות שכפים שחגים מעל המים. היא מובילה אותך לעבר פתח של מערה. המערה נמצאת בבסיס הצוק הגדול. את נכנסת למערה. יכולה לראות שהמערה מלאה אבני חן וסלעים יפהפיים בצבעים של ריפוי. קרני השמש חודרות מבעד לפתח המערה, ומולך נשקפת קשת יפהפייה. הדמות עוצרת ממש מתחת לקשת. היא מחכה לך שם. בזמן שאת מתקרבת לעברה, וככל שאת מתקרבת לעבר הדמות, את מרגישה חיובית, והיא יודעת שהיא כאן כדי למסור לך מסר חשוב. היא מציעה לך בחיוך רחב לשתות מים קרים, מים צוננים. את לוגמת מן המים, ומרגישה איך המים
מרבים אותך. איך כל לגימה מן המים ממלאת אותך בחום ואהבה, באמונה וקבלה. ואת שמה לב שהקרבה עם הדמות מאפשרת לך להיות שלמה עם עצמך יותר ויותר. הדמות אומרת לך, האינטואיציה שלך הובילה אותך אליי, כי אני רוצה להעביר לך מסר. אני יודעת שאת מתמודדת עם נושא לא פשוט, ולעיתים האמונה שלך נסדקת, הביטחון יורד, ואת מאבדת תקווה. הגעתי לכאן היום ביחד איתך, כי אני רוצה להראות לך מי את. הדמות מרימה מראה גדולה, יפהפייה, בצבעי ירוק וטורקיז. ואת מסתכלת. בבואה נשקפת אלייך. הביטי על האישה הזו שם במראה. היא אישה חזקה, לוחמת. יש לה את כל היכולות להצליח. היא לביאה שנלחמת על חלומה הגדול ותשיג אותו. האישה הזו היא את. תרימי את הראש. את תצליחי ואת תגשימי כל חלום עליו את חולמת. ואני כאן כדי לצייד אותך בכוח הדרוש לך. הדמות לובשת שמלה מוזהבת ומעליה גלימה מנצנצת בצבעים מיוחדים. היא שולפת מתוך הגלימה חרב גדולה וצבעונית. משובצת אבני זרקון מבריקות, והיא מחייכת אלייך. האמיני שאת בטוחה במי שאת. האמיני בכל המשאבים והיכולות הקיימים בך המון. האמיני שאת מקבלת את מי שאת, שאת שלמה עם מי שאת. את חזקה, חכמה, יש בך הכל. האמיני באמונות שלך, חשבי עליהן, כי מחשבה יוצרת מציאות. יוצרים מציאות של האמונות שלך. את מסתכלת לדמות בעיניים, מודה לה על התובנה המעצימה, ומבקשת ממנה רק עוד דבר אחד. לשחרר אותך מהחסמים המעכבים שגורמים לך לעצור ומונעים ממך להתקדם. הדמות מחייכת, מניפה את החרב גבוה גבוה, חותכת את כל החסמים המעכבים אותך. ניצוצות זהב נפלטים בזמן החיתוך ומאירים באור גדול את המערה. אותך, את הדמות, ואת רואה בצורה ברורה את ההצלחה שלך באור הזה. ברור לך עכשיו שאת הולכת להצליח. השמש עוד מעט תשקע, ואת מבינה שהגיע הזמן לחזור. את מודה לדמות, על התובנות, על הכוח שנתנה לך. אתן מברכות אחת את השנייה לשלום, ואת חוזרת לעבר המקום שלך. היכן שהמחצלת והצילייה מתיישבת בחזרה. את מגיעה למקומך ושמה לב שמתחילה השקיעה. את מתבוננת בה. נותנת לרגע הזה לשקוע עמוק אל תוך ליבך. מצלמת את התמונה הזאת בראש, כדי שתמיד תהיה לך גישה לכל המתנות והתובנות המופלאות שקיבלת היום. וכבר עכשיו את יכולה לשים לב לשינוי שחל בך, ולהשתמש בכל הכלים והתובנות שקיבלת היום. בהדרגה, בקצב שלך, את תוכלי לחזור לכאן,
להביא איתך את התמונה שתישאר איתך לתמיד. להתחיל לאסוף את הזיכרונות, את התחושות, המראות והקולות, ולחזור בהדרגה לכאן ועכשיו, אל החדר הזה, אל הגוף שלך שיושב או שוכב כאן. תוכלי לקחת נשימה עמוקה, לאושש את הגוף, לפקוח עיניים ולחזור לגמרי